הביטוי הראשון בתורה של האישה ביחס לגבר, שוב, שזה כאן זה הלב ביחס למוח, זה עזר כנגדו. כתוב, היום ראה שם אלוקים, מעשה בראשית, היום ראה שם אלוקים אחרי שהוא ברא את כל החיות, שלא טוב היות האדם לבדו, יעשה לו עזר כנגדו. ואז בעצם כתוב להשם, ויצר השם אלוקים את כל חיית השדה וכולו, והוא מביא, הביא את הכל לאדם לראות מה יקרא לו, וכל שיקרא לו האדם נפש חיה הוא שמו. וכאן כתוב שהאדם, אחרי שהוא קרא שמות לכל החיות, ועוף השמיים, הכל, כל הנפלאים, אז הוא לאדם לא מצא איזה כנגדו. ולאדם, הוא בעצמו לא מצא לעצמו איזה כנגדו. אז אומרים שהוא כאילו התנסה על כל החיות ולא מצא. והיה לו קורת רוח, מה שראינו בקטע של היום יום הראשון, שאחד שמצליח לחבר את השכל והרגש, אז בסוף זה מביא אותו לידי קורת רוח, זה היה הביטוי. אז זה עוד רמז מובהק שהוא מתכוון לזיווג של האיש והאישה. שזה כזה בדיוק מה שחזור אומרים, שהשם רצה שיתנסה אולי למצוא איזה בצוג בין החיות, ושהוא לא מצא, זה היה לו ההפך מקורת רוח, היה לו עגמת רוח, שהוא כבר השם ברד את חווה מהצלע שלו, אז הוא הרגיש סוף כל סוף קורת רוח. זה היה סימן שזה הזיווג האמיתי, הזיווג מן השמיים. זאת הפעם עצם מעצמי, בשר מבשרי וכו'. מה שנעשה עכשיו, נעשה מה שאנחנו קוראים פרצוף של עשרה פירושים של גדולי ישראל, עם כמה פירושים של גדולי החסידות, מה המשמעות של איזה כנגדו. ונסדר את זה, פרצוף הכוונה שנסדר את הפירושים לפי הספירות, שהספירות זה כוחות נפש, וכמובן שמתוך זה נוכל ללמוד הרבה הרבה דברים של שמה היחס המתוקן של איש ואישה, ושל מוח ולב, וכמובן שמה שאנחנו רצינו לומר, מה שהביא אותנו לכך, זה שהיחס של הרבי והרבנית קצת מתבוננים, קצת בחיים שלהם ביחד, אז זה יחס הכי מושלם שיכול להיות של איזה כנגדו. זו דוגמה שעוד הפעם, זה לא אפילו, זה לא אישה. ודאי לא, השם הפרטי שלה זה המקיפים של הנפש, זה הלמד בן של הצלם, חיים מושקה. אבל זה לא העיקר. העיקר שמתבוננים ביחס שלהם, זה כל המגוון, המכלור של הפירושים של איזה כנגדו. מושלם. בסדר, עכשיו נעשה את זה לפי הספירות כדרכנו, לפי הסדר. הפירוש הראשון, שהוא מגדולי הראשונים, שנאמר בלשון של הרבי, שיש לו את הברייטקייט בכיף, לא לפרש כמו רש"י, זה הרמב"ן. הרבי היה אומר, הכתפיים הרחבות, שהוא לא מחויב. והרמב"ן כותב פשוט, הוא כותב משהו מאוד מיוחד, הוא אומר שזה ברור שלפני בריאת האישה, לפי חז"ל היו דו פרצופים. שהיה אדם והיה זכר
בנקיבה, שני צדדים של אותו גוף, ולא הסתכלו אחד על השני, דו פרצופים נבראו, זה הביטוי של חז"ל, והוא אומר שכן הייתה אפשרות של הפריה. אז זה אוטומטי, כמו שיש בגוף פעולות של הגוף שזה לא רצוני. אז הוא אומר שהייתה אפשרות לא רצונית של הפריה מיני ובי. הרי איך הרמב"ן, יש כלל גדול איזה הרמב"ן במעשה בראשית שהוא מפרש למילה טוב, וירא אלוקים את האור כי טוב, וככה כל דבר כתוב טוב, עד שבסוף כתוב וירא אלוקים את כל אשר עשה והנה טוב מאוד. אז הוא אומר כלל גדול שכל הטוב של מעשה בראשית זה לא טוב מוסרי, זה טוב לקיום העולם או קיום המין. זה הכלל אצלו. שהמילה טוב, הכוונה שזה טוב ומועיל לקיום, הרי השם עכשיו בורא עולם, אז הוא רוצה שהעולם הזה יתקיים, ואם הוא בורא מין, בורא חיה, הוא רוצה שהחיה תתקיים, שהמין יתקיים. אז המילה טוב במעשה בראשית זה קיום המין או קיום העולם בכלל. אז הוא שואל את השאלה, מה זה לא טוב היות האדם לבדו? אפשר לחשוב שהיות האדם לבדו זה שהוא לא יכול לפרוט לבד, הוא לבד. אז אין תולדות. אז הרמב"ן אומר שזה לא יכול להיות. לא יכול להיות שהשם יברא מציאות שהוא לא יכול להמשיך, להתקיים. אז מה זה הלא טוב? הוא אומר שאף על פי שהייתה אפשרות של הפריה מיני ובי כפעולה אוטומטית, או שוב, יש אפשר לומר שאפילו רוב הפעולות של הקורס האוטומטי, אני לא חושב עליה, כל מה שקורה איתי בתוך הגוף. יש דברים רצוניים, ויש רוב הדברים לא יותר רצוניים. זאת אומרת שגם הפעולה המקורית של פורפור זה קרה לא רצוני. והשם אמר שזה, שאם הפורבו זה לא רצוני, הוא בעצמו יתדרדר. גם מלשון דורות, אני מוסיף את זה, כאילו שהוא לא יחזיק מעמד. זה לא טוב הצורה הזאת של דו פרצופים, שהפורבו הוא פעולה לא רצונית. לכן אעשה לו איזה כנגדו, כדי שהאדם יראה את הפרצוף שלו, וגם היא תראה אותו, ושהחיבור שלהם יהיה רצוני. זה הפירוש של הרמב"ן על אעשה לו איזה כנגדו, שקודם החיבור היה לא, פעולה לא רצונית של הגוף, הוא רצה שזה יהיה רצוני, כלומר בחירה, כלומר הביטוי מחירת ליבו, זה גם בת גילו, אבל שיהיה בחירה, גם בחירה להתחתן עם בת זוג מסוימת, וגם בחירה כל פעם, אם יש חיבור ויוחד, שם פעול עבור, זה צריך להיות פעולה רצונית ולא פעולה אוטומטית. שוב, זה בעריכות, ככה מסביר הרמב"ן, מה זה עזר כנגדו. זאת אומרת ש... שהוא כותב מה שאחר כך בכתבי אריזל יקבל מימדים הרבה הרבה יותר מפורטים, שצריך לחלק את ה... כאילו לקח את המצב הראשוני שהוא נקרא דו פרצוף מאחור באחור, ובלשון האריזל, הזוהר והאריזל צריך לנסר אותם, וצריך להחזיר את האישה פנים בפנים עם האיש, ואז שרואים אחד את השני, אז כל היחס ביניהם הוא יחס רצוני. לא רק, לא יחס ממילאי. או שוב, בלשון האריזה יש יחס שהוא אחור באחור, שאני באמת לא שם לב אל הזולת. אפילו עכשיו, יש יחס של אחור באחור. אולי אפילו שזה, יש חובה, אז אני עושה דברים
יש איזה מימד של רצון, אבל זה רצון חיצוני מאוד, בגלל שאני באמת, אין בזה התלהבות שהיא התעוררות אמיתית, ורצון אמיתי. וזה השם לא רק אומר שככה זה לא טוב. זה לא טוב לקיום המין אפילו. שלטובת הקיום האמיתי, וגם אפשר לומר, העלייה בסולם של המין האנושי, כנראה רצה שהמין האנושי יתפתח, או שירד. אז צריך להיות בחירה, בחיבור, בחירה ורצון. עכשיו, הפירוש הזה, של גדול הראשונים אחרי רש"י, בין המפרשים של התורה, שהדגש שלו והמילה שמשתמש בה היא המילה רצון. גם במובן של בחירה, אז אנחנו נשים את זה בכתר, בגלל שהכתר הוא רצון. עכשיו, שבלשון הזוהר זה נקרא, השתמשתם במילה הזאת קודם, הוא רצה שיהיה מתקלה. מתקלה זה שיווי משקל שאשכחן אפין באפין, זה בדיוק הלשון של ספרת סניותא. שעד לא הווה מתקלה, עד שלא היה שיווי משקל של, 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 של איש ואישה, לא היה מסתכלים אשכחן אפין באפין, לא היה מסתכלים פנים ופנים. ואז אפילו אם היה ייחוד, זה לא היה טוב. זה לא טוב היות, ככה. זה רק טוב שזה פנים בפנים, שזה מתוך רצון ובחירה. טוב, עד כאן פירוש.